שלום לכם. אנחנו הולכים היום לדבר על נושא מאוד חדשני ועכשווי ברפואה, תאי גזע. שמי דוקטור שי שפיר, אני ממכללת אורנים, ואני אנסה בצורה פשוטה להעביר לכם את החשיבות ואת הראייה העתידית בנושא הזה. למעשה אנחנו הולכים לדבר על אותם תאים מופלאים שנמצאים לנו בגוף, לכולנו, מהם התחלנו למעשה, תאי גזע. אדם חדש מתחיל ברגע ההפריה שלו. ברגע שתא זרע מהאבא נפגש עם ביצית מהאימא, זה קורה בצינור הביצים אצל האם. ברגע ההפריה, אותם תאים אפלואידים, תאי מין, נהפכים לזיגוטה, תא דיפלואידי. ומיד אחרי זה הם מתחילים בתהליך של חלוקה. מתא אחד נעשים שניים, ארבע וכן הלאה וכן הלאה. מהתא הראשוני הזה נוצר כל הגוף המופלא שיש לנו על כל האיברים ועל כל הצורות שלו. Here is an unfertilized egg drifting towards the fallopian tube. It begins the fertilization process as it encounters sperm. While many may hit the egg, only one manages to deliver its genetic payload. And when it does, the egg immediately stiffens its outer walls to prevent other entry. Over a period of about 5 days, the egg divides and divides again until there are exactly 32 cells, now squeezed inside the same stiffened outer wall. Inside the blastocyst, we find the group of cells that will actually develop into a human being. The outer cells will give rise to the placenta and other supporting tissues. At this stage, it implants itself into the wall of the uterus and the pregnancy is initiated. כל התאים של הגוף שלנו יש את אותו מספר הכרומוזומים. בכל תאי הגוף, מלבד תאי המין, נשים אותם בצד. בכולם יש את אותה ספרייה, את אותו מידע גנטי. אז איך זה שבתא שריר נבנה שריר, בתא עצב, בתא עצב נבנה תא עצב, ובתא כבד נבנה תא כבד? יש אותו מידע בכולם. המעניין הוא שה-DNA, שפה אתם רואים אותו בצורה פתוחה ועד סגורה, ברגע שהוא צריך מידע מסוים, הסליל המסובך הזה נפרם, וה-DNA נפתח ומידע מועתק ממנו, ממקום ספציפי,
כיצד לייצר חלבונים ספציפיים שהם רלוונטיים לאותו איבר. למשל, כדי שתא ייבנה כתא עצב, יכול להיות, רק בשביל הדוגמה, שכרומוזומים 11, 7, 14 ו-22 ייפתחו במקום מסוים, חלבונים מסוימים יועתקו, חלבונים מסוימים ייבנו על פי מידע שמועתק מה-DNA, וככה ייבנה תא העצב במקום הספציפי המתאים שלו. So what tells that cell what to do? And that's where DNA comes in. The way DNA is packed into the nucleus of each cell determines what function it's going to have. DNA's long double helix is wound around a huge number of tiny molecular balls in a structure called chromatin. As we grow in the womb, certain proteins interact with the chromatin of a blank embryonic cell, causing parts of its DNA to become unspooled. The parts that are unspooled determine the type of cell this is going to be. A heart cell will have one DNA arrangement, a skin cell another. מה שאנחנו יודעים היום זה שפתיחה של ה-DNA על ידי חלבונים מסוימים ואותות מסוימים גורמים להם להיפתח במקומות שיהפכו אותם אחר כך לתא אחר. תאים שבבסיס של כל הסיפור האלה נקראים תאי גזע. תאי גזע מסוגלים, יכולים, במיוחד הראשוניים שביניהם, ותכף נדגים, יכולים להפוך לכל אחד מ-200 סוגי התאים שיש לנו בגוף. וזה בהחלט תכונה מאוד מאוד מעניינת. תא גזע ראשוני כזה, שאנחנו קוראים לו פלורופוטנטי, זאת אומרת, הוא יכול להפוך לכל דבר, מקיים שלושה תנאים מאוד מאוד חשובים. אחד, הוא יכול להתחלק ולשכפל את עצמו בצורה כמעט בלתי מוגבלת, כדי להפוך לכל אותם טריליונים של תאי גוף שלנו. דבר שני, התא הזה אין לו עדיין תפקיד. אין לו עדיין מידע, אין לו עדיין סידור מסוים שיגרום לו להפוך לתא מסוים. וכן, בזכות זה הוא מסוגל להפוך לכל תא ותא בגוף שלנו. גם לתא עצב, גם לתא שריר, גם לתא לב. כל סוגי התאים. Our cells that are undifferentiated, meaning they do not have a specific job or function. While skin cells protect your body, muscle cells contract, and nerve cells send signals, stem cells do not have any specific structures or functions. Stem cells do have the potential to become all other kinds of cells in your body. Your body uses stem cells to replace worn-out cells when they die. For example, you completely replace the lining of your intestines every 4 days. Stem cells beneath the lining of your intestines replace... בסדר? אני יכול לדבר? תאי גזע, כאשר הם מגיעים לרקמות, הם כבר חצי מומחים. ואז הם הופכים להיות תאי גזע של הרקמות. למשל, פה אנחנו יכולים לראות תאי גזע של מערכת הדם, שהם אחר כך הופכים לתאים יותר מומחים של תאי הדם. ככל שהם יותר מומחים, ככל שהם עוברים יותר התמחות, הם גם פחות יכולים להפוך לתאים אחרים, שבסופו של דבר הם הופכים לתאי גוף שהם רק יכולים להתחלק, להפוך לאולי לעוד תאי גוף מסוימים כמו תאי דם לבנים, אבל לא להפוך מסוג אחד לסוג שני, הם מאבדים את יכולת ההתמיינות שלהם. אז בואו נחזור חזרה לעובר. אותו עובר, אחרי ש4 ימים של ההפריה, יש לו שני חלקים. חלק אחד חיצוני שיהפוך להיות השליה, והחלק הפנימי שהוא יהפוך לכל תאי הגוף עצמם. השכבה החיצונית, כמו שאמרנו, היא מתמחה להיות שליה, אבל השכבת תאים הפנימית היא זו שתיצור את כל מערכת הגוף האנושית, והיא תיצור את כל מה שיהפוך להיות אדם. אז בהתחלה יש לנו תא זיגוטה מופרה. התא הזה הופכים להיות תאים
טוטופוטנטים, תאים שיכולים להפוך לכל דבר, גם לשליה וגם לתאי גזע של גוף האדם. אחר כך יש לנו את תאי הגזע שהופכים להיות עובר של עצמם, אותם תאים פלוריפוטנטים, שהם יהפכו לכל אחת מהרקמות. הרקמות האלה, כאשר התאי גזע האלה מגיעים ועוברים התמיינות לרקמה מסוימת, הם הופכים לתאי גזע של הרקמות עם התמחות לסוג רקמה מסוימת, ולכן הם נקראים מולטיפוטנטים. הם יכולים ליצור את כל התאים של אותה רקמה. ובסוף יש לנו את תאי הגוף הבוגרים, שהם כבר בסוף ההתמחות, והם יוצרים לנו את כל הגוף עצמו. אותם תאים יכולים להתפתח לכל תאי הגוף. וכיוון שהם נמצאים באותו עובר, אותו עובר ראשוני, שעוד לא השתרש ברחם, ניתן גם לגדל אותם במבחנה. ולכן הרבה מחקרים נעשים עליהם. Following fertilization, the developing embryo contains a group of cells known as the inner cell mass that will eventually go on to form all tissues of the body. However, at this early stage of development, these cells have not yet committed to become a specific type of cell and are said to be in an undifferentiated state. If the cells of the inner cell mass are isolated, they can grow indefinitely in a plastic dish and maintain this undifferentiated state. These cells are known as embryonic stem cells, or ES cells. Like cells in a developing embryo, ES cells retain the ability to form any type of cell in the adult body. Thus, ES cells are said to be pluripotent. By studying the signals required to control how ES cells develop into specific cell types, scientists may be able to develop therapies capable of restoring damaged tissues. אז התאים האלה הם מאוד מאוד חשובים ברפואה. תחשבו שאפשר לקחת את התאים האלה, לא יכול להיות, ולהפוך אותם לכל תא אחר. ואתם רואים את ההתפתחות הזאת של התאים האלה, למשל במח העצם. תאים של מח העצם יכולים להפוך לכל סוג אדם. וכאשר יש לנו צרה במח העצם למשל, של סרטן או פגיעה במח העצם מסיבות שונות, עושים השתלה של מח עצם. מה זאת אומרת? מחליפים את אותם תאי גזע של מח העצם, אותם תאי גזע שיוצרים את כל רקמת הדם שיש לנו, ובעזרת זה משקמים את מערכת הדם ואת מערכת החיסונית. Hope that stem cells could be used to create a very special kind of personalized medicine in which we could replace your own body parts with, well, your own body parts. Stem cell researchers are working hard to find ways in which to use stem cells to create new tissue to replace the parts of organs that are damaged by injury or disease. Using stem cells to replace damaged bodily tissue is called regenerative medicine. For example, scientists currently use stem cells to treat patients with blood diseases such as leukemia. Leukemia is a form of cancer that affects your bone marrow. Bone marrow is the spongy tissue inside your bones where your blood cells are created. In leukemia, some of the cells inside your bone marrow grow uncontrollably, crowding out the healthy stem cells that form your blood cells. Some leukemia patients can receive a stem cell transplant. These new stem cells will create the blood cells needed by the patient's body. There are actually multiple kinds of stem cells that scientists can use for medical treatments and research. That's it. אז אנחנו רואים מקרה של החלפת מח עצם לאותו מקרים של סרטן דם, או כשל חיסוני מולד, כאלה שנולדים ללא מערכת חיסון בכלל, כמו ילדי הבועה האלה, או AIDS. שזה כשל חיסוני נרכש. מה שקורה הוא, בדרך כלל, היום התהליך הוא הרבה יותר פשוט ממעבר. מזריקים חומר שמעודד התרבות של תאי גזע. התאי גזע האלה זורמים אל הדם, מסוננים על ידי מכונה מיוחדת שמסננת החוצה את כל תאי הגזע המסוננים, ואותם שומרים בתאי פלזמה. אז תראו פה בסרטון
כמה למעשה העסק הזה פשוט. אחרי שאוספים את הכל, מקפיאים אותם ומכינים את החולה. איך מכינים את החולה? הורגים לו את כל התאים החולים בעזרת כימותרפיה, מחסלים את כל תאי הסרטן, ואז מפשירים את מנת תאי הגזע ומזריקים לו אל תוך הגוף, והם נודדים אל תוך מח העצם. אפשר לראות את התרומה הזאת בצורה מאוד מאוד ברורה, של עלייה בתאי הדם הלבנים ועלייה בתסיות לאחר השתלת מח העצם. אנחנו ראינו בחלק הזה קצת מה זה תאי גזע ואיך כבר משתמשים בהם בצורה די מקיפה בכל הנושא של תרומת מח עצם כנגד המחלות השונות. נצא להפסקה ונחזור עם המשך על תאי גזע.
לכם, הנה אנחנו חוזרים אל תאי הגזע. אתם רואים פה תמונה של הרבה תאי גזע בתוך כל הגושים האלה. עכשיו, תאי גזע היום משתמשים המון ברפואה. אם אפשר לגדל אותם במבחנה כתוצאה מעוברים שנתרמו לצורך הנושא הזה, עוברים מאפריות מבחנה שכבר לא צריכים אותם, לעתים נתרמים לצורך מחקר בנושא הזה. תאי הגזע, אם מגדלים אותם בתנאים מסוימים, אפשר תיאורטית ומעשית להפוך אותם לכל אחד מתאי הגוף ולתקן כל מיני דברים פגועים בגוף. הפוטנציאל הגלום בתאי גזע עובריים הוא אחד מתחומי המחקר המרתקים היום את עולם הרפואה. החוקרים מאמינים שזהו מפתח העתיד לטיפול במחלות חשוכות מרפא. המרכז הרפואי הדסה הוא מבין סוללות הדרך בחקר תאי הגזע העובריים ונמנה על מרכזי המחקר המובילים בעולם בתחום זה. תאי גזע עובריים נוצרים בשלב הקדם עוברי כמה ימים לאחר ההפריה. לתאים אלה עוצמה ויכולות מופלאות. הם מתרבים במהירות ויוצרים את כל התאים השונים שבגופנו. המחקר הרפואי בוחן את האפשרות להשתיל תאי גזע עובריים בגופם של חולים שזקוקים לתאים בריאים. תאי הגזע העובריים, מקווים החוקרים, יחליפו תאים פגומים או מתים, ועל ידי כך יחדשו את פעולת המערכות הפגועות בגוף החולים ויסייעו להחלמתם. עכשיו, אנחנו, דבר שאולי אתם שמעתם עליו יותר ויותר מוכרים, זה דם טבורי. בטבור, בדם הטבור של הילוד הצעיר, מכיל עדיין תאי גזע, אמנם כבר קצת מומחים, אבל עדיין תאי גזע שלא הגיעו לרקמת היעד שלה. והיום אוספים תאים אלה כמעין ביטוח לעתידי. זאת אומרת, ילוד שנולד ואוספים לו את הדם הטבורי הזה, מקפיאים אותו, שומרים אותו, ואם כביטוח, ואם חס וחלילה יש איזו מחלה שהוא צריך תאי גזע שלו, פרטיים שלו, שלא יידחו על ידי מערכת החיסון, יש לו את הביטוח בתאי הגזע. אם לפני מספר שנים הייתי מספרת לכם שניתן יהיה לשמר תאי גזע שיוכלו להציל חיים, הייתם חושבים שזה קטע מתוך סרט מדע בדיוני. אבל מסתבר שהסרט הפך למציאות. הוא מתחיל ממש כאן, ברגע שתינוק נולד. תאי גזע זה תאים שיכולים לחדש מערכות בגוף או רקמות בגוף. התאים האלו נוצרים בעובר. והם בשלבי ההתפתחות עוברים גם בחלקם לאדם הבוגר. תאים אלו יכולים בתור תאי גזע, לפי שמם כמו גזע של עץ, לחדש את כל העץ, את כל השתיל, וגם לחדש את כל מערכת הדם ומערכת החיסון. לאחרונה גם נמצא שהם יכולים לחדש לא רק את מערכת הדם, אלא גם רקמות אחרות כמו רקמת הלב, רקמת מערכת עצבים, רקמת סחוס, רקמת עצם וכדומה. בשנים שעברו היו עושים את ההשתלות ממח עצם, כלומר היו מורידים את החולה או את התורם לחדר ניתוח, מרדימים אותו, שואבים לו במשך 3 שעות מהאגן מח עצם, מקבלים 1.5 ליטר של מח עצם מעורב בדם, וכך היינו מבצעים עד לפני 15-20 שנה את ההשתלות. התאי הגזע מדם חבל טבור הם תאים יותר צעירים, בעלי יכולת התחדשות יותר גדולה מאשר התאים המקבילים להם במח העצם או בדם הפריפרי. אוקיי. המדע היום מדבר על סוג חדש של תאים. ב-2012 שיאנה ימנקאנה מיפן קיבל פרס נובל על זה שהוא הצליח לקחת תאי גוף רגילים. תאי גוף רגילים, תאים מהאור, מרקמת שומן, ולהפוך אותם לתאי גזע. הוא עשה את זה על ידי זה שהוא סילק את כל הסימנים המיוחדים של תאים שהם מתמחים כבר. הוא סילק להם את כל ההתמחויות. הוא לקח מהם את כל התעודות והפך אותם לתלמיד ראשוני, למשהו ראשוני שיכול, שאפשר ללמד אותו אחר כך להפוך לכל דבר אחר. זה שינה את המדע לגמרי. כי תאי גזע עובריים מעוברים ממש מאוד קשה להשיג.
חלק מהמדינות אוסרות את זה. אבל לקחת תא רגיל ולהפוך אותו לתא גזע, אין עם זה כל בעיה, כל עוד פותרים את כל הבעיות הטכניות. זה קצר. The four genes inserted into the cell create four proteins that exist naturally in an egg. Those proteins appear to trigger skin cell DNA to arrange itself just the way it is in an embryonic stem cell. הוא מצא חלבונים מסוימים שגורמים לתא אור לחשוב שהוא תא גזע ראשוני, תא גזע עוברי. ואז אפשר לעשות מזה הכל. לוקחים מהאדם את התאים שלו, עם התכונות החיסוניות שלו, עם התכונות הגנטיות שלו. הופכים את זה בעזרת השריה של תאי גזע מושרים, הופכים את זה לתאי גזע, אומרים בעזרת חלבונים מסוימים לתאי הגזע האלה, תאי גזע, עכשיו אתם הופכים להיות תאי שריר של הלב. אתם הופכים להיות תאי גזע של הלב. ואז הם מזריקים את תאי הגזע המתמחים האלה כבר חזרה ללב, והתאים האלה מחדשים את רקמת הלב הפגועה, את אותו שריר של לב שנפגע, ומצילים את הלב. בהחלט תהליך מאוד מאוד מעניין. תהליך אחר, מאוד מאוד עתידני אולי, אבל כבר מתקדם, זה לקחת לב ולהפוך אותו לשלד ללא תאים בכלל. רק הסביבה של הלב. ואז לקחת תאי גזע מאדם מסוים שצריך השתלת לב, להזריק ללב הזה, לתת ללב הזה, והלב הזה, הסביבה שלו, גורמת לו לעשות את הלב מתאי הגזע של אותו אדם עצמו. וכך אפשר להשתיל ללב את אותם תאים עצמם. וזה דבר מאוד מאוד חדשני. אז אנחנו רואים פה, מזריקים תאי דם כלליים ומתמחים, ובסוף נותנים את אותו שוק חשמלי שגורם ללב להתחיל לעבוד. נדלג. It's a whole new world. When I was a little kid, there was a TV show called The Bionic Woman. It's not mechanical, but we're almost there. Doris Taylor is building a heart from stem cells. Her process begins with a donated organ, which she then turns into a ghostly corpse. What we're looking at here are rat hearts going through the decellularization process. And you can see here we have a heart that's still red and muscular. You can see one here that's partway through the process. And then here you can see a heart that's lost all of its muscle. If we sliced the heart in half, the valves would be there, the blood vessels would be there, all the rough inside lining of the heart would be there, but without cells. Doris's goal is to transform heart transplants. She wants to seed a ghost heart from a donor with a recipient's stem cells and then restore it to life. If we can use your stem cells to build you an organ, then you're not trading one disease for another like you do today. Today, you may get a heart, but you have to take anti-rejection drugs for the rest of your life. We'd love to be able to build an organ that matches you, is available for you. And that wasn't even fathomable 10 years ago, 15 years ago. But rebuilding in a dish what it takes our bodies 9 months to create in the womb is an enormous challenge. To build a heart, you've got to bring together the extracellular matrix, our ghost heart, different kinds of stem cells, and a beat.
flash mob. And it looked like it came out of nowhere, but as you can see, there were actually cues, the extracellular matrix scaffold, the people in white coats who are showing the cells where to go, the different kinds of cells. You see blue, green, orange, yellow. They're organized like they would be in the heart, and they're beating. Doris and her team have to coax stem cells to turn into all the different cell types that exist in a heart and get them to precisely where they need to go. They're distributed differently all throughout the heart. What's in the valve is different than what's in the left ventricle. זהו, זה הסרט. אנחנו, תראו, עשו עכשיו הרבה איברים בזכות אותו רעיון של תאי גזע. יכלו לעשות, אתם רואים, אוזן לשקם אפרכסת. ממש לשקם אפרכסת. עשו את הסחוס, שתלו על זה תאי גזע, וזה הפך לאוזן, ממש אנושית. או אף, למי שצריך לשקם את הדברים האלה. ויותר ויותר איברים שבונים אותם את השלד במדפסת תלת מימד, ואז שמים על זה את תאי הגזע שהם יהפכו ממש לרקמה חיה. יצירת וידאו שצריך לרוץ. אנחנו יודעים שאחת הפגיעות, הכואבות ביותר, שזה פגיעה במוח שבץ, פגיעה במערכת העצבים המרכזית, אם זה במוח בצורה של שבץ או בחוט השדרה, ואנחנו יודעים שמעט מאוד תאי גזע של מערכת העצבים קיימים. יש תאי גזע של מערכת העצבים, אבל הם מעטים וקשה להם להתגבר על הפגיעה הזאת. הטכנולוגיה החדשה הזאת של תאי הגזע מציעה להשתיל תאי גזע באותם רקמות כדי לאחות את הסיפור הזה. עם הבת. עכשיו לפריצה דרך רפואית, חוקרים מאוניברסיטת סטנפורד בארצות הברית הזריקו תאי גזע למשותקים שלקו בשבץ מוחי, והתוצאה לא פחות ממדהימה. דיווחה של קטי דור. זה אחד המחקרים שמסירים את העולם הנוירולוגי ובעיקר חולים שעברו שבץ מוחי. חוקרים מאוניברסיטת סטנפורד הזריקו ל-18 חולי שבץ מוחי משותקים תאי גזע למוח. אצל מחציתם, השיתוק חלף כבר למחרת, והם התחילו ללכת. סוניה קונץ עברה שבץ מוחי. היא הפכה משותקת בחלק הימני של גופה, ומרכז הדיבור שלה נפגע. Her speech was not very understandable. She couldn't order food or communicate well. Stroke is the second most common cause of death in the world. Until recently, there's been no hope for patients who have had a stroke to recover function. In the Department of Neurosurgery at Stanford, we have been pioneering new techniques that for the first time offer promise for recovery of function in these patients. במסגרת הניסוי הזריקו לה תאי גזע למוח, ולמחרת זה מה שקרה. My gosh. סוניה הזיזה את יד ימין, למעלה, למטה ולצדדים, והחלה לדבר. I woke up and immediately I could speak better. She's what we call one of our miracle patients.
הזרקה נעשית למקום הפגוע, היכן שהראה חסימת הדם, וזה מה שגורם לתאי המוח להתחדש. אנחנו מעוניינים בתאים שיוכלו להתמיין לתאים שיחכו או אפילו ישמשו ככאלה שמקיימים תפקידים, פונקציות של תאי עצב. I was very excited. You know, I think I started to cry. גם החולה הזאת למחרת ההזרקה התחילה לזוז. אמנם מדובר בנתונים על 18 חולים בלבד, אבל הם דרמטיים מספיק כדי שהניסוי יתרחב במהרה ויעבור גם לחולי פרקינסון, ALS וטרשת נפוצה. אחד הדברים המסעירים שקורים בארץ זה נושא של שיקום הסחוס בברך. שאנחנו יודעים שגורם לכאבים ונמצא אצל חבר'ה צעירים ואתלטים, גם אנשים מבוגרים. כיצד אפשר לשקם את הסחוס הזה? או על ידי השתלת פיקת ברך ממתכת, או אולי בעזרת תאי גזע. הרעיון החדשני שנוצר היום זה לקחת אלמוג, שלד של אלמוג קטן, שהמבנה שלו דומה מאוד לעצם האדם, ולשים לשם חומרים שימשכו לשם תאי גזע, ויהפכו אותו למעשה ל... זהו אחד מאוצרות הטבע המרהיבים ביותר שיש לכדור הארץ להציע. שוניות האלמוגים מושכות אליהן צוללנים מכל רחבי העולם כדי לצפות ולתעד. הצוללנים שרואים כאן נמצאים פה תחת משימה רפואית. הם נוטלים אלמוגים בקישור הרשויות ומביאים אותם לכאן, למפעל הזה בכפר סבא. כאן, תחת מעטה סודיות, הופכים את האלמוגים האלה לאחד הדברים שלא הצליחו עד היום ברפואה לייצר, וזה סחוס לעצמות. עכשיו אנחנו בעצם לפני השתלת המשתל האלמוגי, זה בחלק הקדמי. האלמוג הפך להיות שתל. את השתל החדירו בניתוח חדשני שנעשה הבוקר בבית החולים הדסה, לבחור בן 22 שהברך שלו נשחקה. מה שמיוחד בשתל הזה, הוא בעצם משפיע על הסביבה שלתוכה הוא מושתל, במקרה הזה זה הברך. האלמוג נכנס לגוף, ובדרך פלא יודע לגרום לגוף לייצר תאי סחוס חדשים. אנחנו מקווים שיש כאן פריצת דרך בנושא של טיפול בנגעים סחוסיים, שמהם סובלים אנשים צעירים, הרבה פעמים ספורטאים, יכול להיות גם בחיילים. עד היום לא הייתה לנו אלטרנטיבה טובה, כלומר החבר'ה האלה שהיו נפצעים היו סובלים מנכות. רבבות בני אדם סובלים משחיקה של סחוס. הסחוס אינו יכול להשתקם, ואין עדיין פתרונות טובים לרפואה לשחזורו. תתקדם. שים אותו בניחותא בפנים. עכשיו השתל לבל, אנחנו נתחיל עוד תקיפה קטנה. בדרך כלל, מי שמאבד את הסחוס מגיע לבסוף לניתוח החלפת ברך או החלפת מפרק ירך. כרגע יש לנו שני מקומות שבהם אנחנו נשתיל את האלמוג בחלק הקדמי של עצם הירך החיצונית. האלמוג הוא בעצם בעל חיים חסר חוליות שיודע להתרבות ולייצר שוניות שמזכירות את עצמות גוף האדם. זאת הייתה נקודת המוצא של ניר אלטשולר שהמציא את הפטנט. המניפולציה הביולוגית שעושים לאלמוג כאן במפעל הזה היא בינתיים סודית. האלמוג משמש כמו מגנט, ממש כמו מגנט לתאי גזע מתוך מח העצם. תאי הגזע רצים לאלמוג, מתיישבים על גבי האלמוג, ובתהליך מבוקר מפרקים את האלמוג, לוקחים את תוצרי הבניין של האלמוג, ומשתמשים בהם לבנייה מחדש של העצם ושל הסחוס. אנחנו ראינו פה באמת תאים מופלאים. תאים מופלאים שנקראים תאי גזע. זו רפואה שנמצאת ממש בהתהוות, ממש עתידנית. והמקום שלכם הוא פה ללמוד ולהשתלב באותה רפואה, ברפואה זו, כדי להציל עוד חיים ולמצוא עוד פתרונות רפואיים. להתראות.